אתה דק פשוט, אם צריך להביא. תראו כמה חבר'ה עובדים פה עכשיו, מדהים. זאת המארגנת הגדולה של הכל. וידאו, מראה את הכל. רגע, בואו נראה כמה חבר'ה יש פה. מדהים, כל הצוות של סאס. ביקשנו שנפסיק. הנה יוסי הנצנצן. הוא עובד, זה מתועד עכשיו, יאמינו לך שעבדת. והחדר האחרון והכי מכובד. שלום למצלמה. חושך. הופה. אלי, מילת סיכום אחרונה על הסרטון וידאו? סיכום, עוד לא התחלנו. בוקר טוב. אתה באמת יכול אחר, אז אני אגיע לסיכום אחרון.